התקבלת, ברוך הבא. תודה רבה, ומה עושים עכשיו? עושים אותי עשיר. בקרוב תתחיל את קורס ההכשרות, בוא תשקיע חודשים ושבועות, כל יום לפני זריחת הקום, ואקבל על זה תשלום הרים של קטן. ואחרי שתסיים את ההכשרה, אז תתחיל להיות עובד מן השורה, תשתתף בישיבות, הכנות, השתלמויות. זה יחשב לי בשעות? כמובן, בחלומות להיות הבוס זה משתלם, כשאפשר לא לשלם. טיפים? הם לא בשבילכם. נחזר נסיעות? אז אבשכם. מה עם שעות נוספות? זה מבסיס לי את הגבות, ואחרי שתסיימו אפילו שקל לא תראו. אז שלום ולא להתראות. מה אתה מצ'קלף? מאיפה אהבת עליי? פיה דיני עבודה, סנשיין. עכשיו תן לי לעשות את הנאמבר שלי ולעוף מכאן. בכל תקופה של התלמדות או מעבר, על כל שעה הוא ישלם את השכר. אז מהר מהר תרגיע ותיתן מה שמגיע, שלא ישלח אותך ללילה פינוקים במעצר. את הוצאות הנסיעות הוא יחזיר, ועל הטיפים ישלם לך החזיר. צורה למה גמרנו להיות פרייר, שומע? חוק הגנת השכר תשיע 58, חוק הודעה לעובד התשסב 82, משקולת 2,000 קילו! סבבה, סגור, הבנתי אותך. את סחבתי איתך 2,000 קילו כל הזמן הזה?